Заміну збойми. Ага. Самуїл, якірі, ані шалих, і лиха, чний, а наші майле. Ага. צריך לעשות בשבילכם משהו. אשתי שרה הערב בנשף אצל צוקרברג, בעל בית החרושת רזון מהיר. אתם ניגשים לשם ממכתב ממני. לנשף? אנחנו? שהוא צריך להכין את הסנדוויצ'ים. לי לא אכפת. גם לי לא אכפת. לך לא אכפת? גם לי לא. סגן ראש העיר בא, ואף סנדוויץ' לא מוכן. הם באו. סגן ראש העיר? לא, המלצרים. נו, מה איתכם? ייכנסו כבר. הקוניאק הוא בשביל האורחים. תודה. הסוציאליזם שלך. אגב, הבאנו כאן מכתב ממר... זה בקשר לעבודה. עכשיו מכתבים? עכשיו מכתבים. אין לנו שום זמן למכתבים עכשיו. אין לנו שום זמן למכתבים עכשיו. הבית מלא אורחים ואין לנו אף סנדוויץ' אחת. סנדוויץ'? תודה, כבר אכלנו. רצינו רק למסור... אין לנו שום צורך במכתבים עכשיו. שום צורך במכתבים! מהר, תתחילו לעשות את הסנדוויצ'ים. רק את הסנדוויצ'ים! הנה כאן המרגרינה, כאן השפרוט עם חומוס תלמה ונקניקיות בקופסה. תוצרת חוץ! הארוך לסנדוויצ'ים והקטן לקוקטייל. זהו. בנצי, אתה משוחרר. משוחרר. מגש סנדוויצ'ים, אבל מהר. הלו, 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 סרט ישראלי רק היום, רק היום. 24 מערכות, סרט מתח, סקס. סטריפטיז, דולצ'ריטה, הסתדרות. לא סרט, לא כסף, לא כסף, לא סרט. 20 הרוגים. 30 פצועים קשה. הלו, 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 סרט ישראלי.